יצאתי לטיול לארצות הבלקן ובידי מצלמת וידאו. לא קלטתי שזה הולך להיות די קשה. אומרים שהמילה בלגן באה מהלשון הטורקית שפירושה בלקן. ואכן, ארצות הבלקן האכילו את האימפריה הטורקית מרורים במלחמתם להתנער מן השלטון העות'מאני בין מאות השנים. להלן תקציר היסטורי. 1000 לפני הספירה חיים באזור האיליריים. סוף המאה ה-13 האימפריה העות'מאנית שולטת. 1912 מלחמת הבלקן הראשונה להשתחררות מהשלטון העות'מאני. 1912 נוסדת מדינת אלבניה. הגיבור הלאומי הוא סקנדרבג. זאת גם השנה בה נוצרה לראשונה מדינה לעם האלבני. אלבניה שונה בכל מובן משאר מדינות אירופה, וזה מה שהופך אותה מבחינתי למסקרנת במיוחד. אלבניה כיום מתנערת מהרבה שנים של חושך. טירנה הבירה כיום עיר מודרנית מוקפת בהרי האלפים האלבניים. הדרכים במעלה הערים משובשות, מה שגורם לנהגים דווקא להתפרע. מקורו העתיק של העם האלבני בשבטים האיליריים שחיו כאן כ-1000 שנה לפני הספירה. נעזוב את טירנה ונצפין עד לקרויה הבירה הישנה. מוסלמים סונים, אבל לא לוקחים את הדת יותר מדי ברצינות, ובעיקר מטיפים לאחווה וסובלנות בין הדתות. זוכרים את מלחמות הבלקן כאשר השתחררו מהעות'מאנים? לאלבנים יש גרסה ייחודית משלהם. גיבורם הלאומי הוא סקנדרבג, מנער נוצרי שנחטף על ידי הטורקים ושירת בפלוגות היאנצרים, הפך למייסד אלבניה. פנינו למוזיאון ההיסטורי בקרויה לשמוע על מעלליו של סטנברגר. ולמה יש לו קרניים על הראש? הוא הבעיר עיזים ושלח אותן אל חיילי הסולטן הטורקי. נעזוב זמנית את אלבניה ונפליג צפונה לקוסובו על פני אגם קומאן. הגענו לקוסובו. רק השם מעורר בחלחלה. עד לא מזמן הייתה כאן מלחמה איומה. סרביה אמנם סולקה מקוסובו, אבל המנזר של הכנסייה הנוצרית אורתודוקסית נשאר בתחום קוסובו ונשמר על ידי חיילי האום. לידיעתכם, אמא תרזה הידועה לטוב ולרע היא ילידת קוסובו. והנה אנחנו במעבר הגבול למקדוניה הצפונית. ומי אם לא אלכסנדר מוקדון משקיף עלינו מלמעלה? יש פה 365 כנסיות לכל יום קדוש אחר. This is the water that is coming from the springs. 16 or 17. Yes. I'm from this village here, Ivanish. Yes.
רואים נביאה. And cold jacuzzi. And cold? Wow, it's... מה רואים? החצר הפנימית של המנזר. That it's a place where people usually go to pray, believing in the stories and the legends. כדאי שנזכור שבעוד אלבניה הצילה יהודים בזמן השואה, צפון מקדוניה הסגירה אותם לנאצים. All the names of 7144 Macedonian Jews. אני חושב שהם בנו פה כמו הערים האלה, הם בנו. אני לא חושב שזה יפגע טוב. בדימוי של הטובים, כן. הודות לספר אפריל שבור של ישמעיל קדרה, נקמת הדם מצטיירת לנו כדרך חיים. לא כך מפרש את זה אולסי, המדריך המקומי. It's a typical revenge. You kill and you get killed. בחזרה לאלבניה, לעיירה ברט. רואים את ההר הזה? קוראים לו הר טימו. לא מציע להתקרב אליו, לא לעלות ועוד פחות לא לרדת. אנחנו ארוגים מההליכה הזאת. מההר תימור הזה. סוף סוף במורד ההר, סימני חיים. מה קרה? טוב שמות שאתם עושות את הכניסה לעד. כן. הרגליים האלה עבדו קשה. חזרנו לטירנה הבירה. וזה הזמן לדבר על הנואר הוג'ה ששלט במדינה בין 1944 ל-1985. בהיותו קומוניסט קיצוני עריץ ופרנואיד גם יחד, בנה 700 אלף בונקרים. ובונקר מיוחד עבורו ועבור מקורביו בלב טירנה הבירה. רואים בקצה הרחוב כיפת בונקר? זהו הבונקר שהיה מיועד לראשי הממשל להגנתם במקרה של מלחמה אטומית. בדברי אולסי, השליט הוג'ה רצח יותר מהנאצים. All these were camps and forced all this.